יש חוק, חוק חדש. חוק, חוקקו אותו, איפה? בכנסת של המעלה. מה החוק אומר? אומרים תודה, מתבטלים כל הצרות. משתבח שמו לעד, איזה יופי. מה, אין לך זיווג? יש חוברת קוראים לחוק התודה. תלמד אותה, תלמד להגיד רבע שעה ביום תודה. מי אין לך זיווג? אין לך פרנסה? תגיד תודה, אין לך פרנסה. אתה חולה? תגיד תודה, תהיה בריא. אין לך שלום בית? תגיד תודה. יש לך בעיות? כל בעיה, הרבה בתוך הבעודה. תגיד תודה, כל בעיה בעיה. עוד שרה בעולם. תגיד תודה, מה זה התודה? תודה זה אמונה, שזה השם עשה לי הכל. בוודאי לטובה, אפילו שלא מבין. אם השם עשה, זה בוודאי לטובה. כשאדם מגיע לאמונה, זהו. האמונה היא הכלי לקבל כל הברכות, כל השפעות, כל הישועות. גם חי, שזה לא טוב, זה חוסר אמונה. לכן, ממש, כל אחד צריך ללמוד את החוק של התודה, ולהפיץ אותה, את החוברת הזאת, כמה שיותר. ממש, החוברת קטנה, שחוק, תלמד אותך איך אומרים את התודה, אומרים רבע שעה תודה, אחר אומרים שמונה פעמים מזמור התודה, מזמור קוף בתהילים, ורואים ישועות, אין, עושים ישועות, ויש חוק, אומרים תודה, מתבטלים כל הצרות, אמן כן יצרות.